השלישי, פרשת באר, פרשת בחוקותיי, בעזרת השם, ואם באימו אשר יקריבו ממנו קורבן, קורבון לאדינוי, כהיל אשר ייתן ממנו לאדינוי, יהיה קודש, ואם בעירה תהיה קרבון מן הקורבן הקדם אדינוי, כל די ייתן מיני קדם אדינוי, יהיה קודשה, כל אשר ייתן ממנו, אמר רגלה של זו עולה, דבריו קיימים, ותמחר לצורכי עולה, ודמיה חולין, חוץ מדמי אותו העבר שהוא נדר. לא יחליפנו ולא יומיר או יישאי תויב ברו או יירה בתויב, ואם הומר יומיר בהימו בבהימו ואויו הוא סמור עושוי יהיה קוידש. לא יחלפיני ולא יעיבר יתיתיו בביש ובשבתיו, ואם חלף יחלף בעירה בבעירה ויהיו וחילופי יהי קדיש. רשי, טוב ברע הכוונה תם בבעל מום. או רע בטוב, כל שכן בטוב ורע, כל שכן טוב בטוב ורע ברע, בטח שלא. אז מה? לא ימיר. אבל אם הוא כן המיר, אז שניהם קודש. הוא לוקה, כי הוא עשה המרה, אבל הוא עשה תמורה, אז הוא לוקה, אבל זה שניהם קודש. ואם כל בהימות מאו אשר לא יקריבו ממנו קורבון לאדינוי והעמיד עשה בהימו לפני הכהן, ואם כל בעיר המסעה ודילה יקרבון מן הקורבן הקדם אדינוי, והקים יד בעיר הקדם כהנה. רשי, ואם כל בהימה טמאה בבעלת מום, הכתוב מדבר, שהיא טמאה להקרבה, לא הכוונה שהוא יקריב חמור, כי אם הוא יקריב חמור, זאת אומרת אם הוא יקדיש חמור, אז בכלל לא תופס הקדושה, לא קדושת הגוף, זה רק קדושת דמים, אז לא שייך לעשות תמורה. אבל כאן מדברים על בהמה טמאה, הכוונה שהיא בעלת מום, והיא טמאה להקרבה, ולמדך הכתוב שאין קודשים תמימים יוצאים לחולין בפדיון, אלא אם כן הוא ממו. ואז מה עושים? אם זה בעלת מום, אז והאריך הכהן או יסו בין תויב ובין רוקר, ככה הכהן כן יהיה, ויפרוס כהנה יתה, בין תו ובין ביש כפורסני, כפורסנה דכהנה כן יהיה. כרככה הכהן כן יהיה, אומר רשי לשאר כל אדם, הבא לקנותה מיד הקדש. ואם גויל יגאולנו ויוסף חמישי סויה לרככו, ואם יפרק יפרקינה ויוסף חומשי על פורסני. רשי, ואם גאול יגלנה מי הבעלים בעצמו, אז בבעלים החמיר הכתוב להוסיף חומש, וכן במקדיש בית, וכן במקדיש את השדה, וכן בפדיון מעשר שני, הבעלים מוסיפים חומש ולא שאר כל אדם. ואיש כי יקדיש אס בייסוי קוידש לאדינוי והאריכו יקוין בין תויב ובין רו, כאשר יאריכו יסוי הקוין כן יוקום, וכבר הרי יקדש יד ביתי קודש הקדם אדינוי ויפרס הנה כהנה בין תו ובין ביש כמד יפרוס יתי כהנה כן יקום. ממשיכה התורה, ואם המקדיש יגל אס בייסוי ויוסף חמישי כספר ככו אולוב ואוי אולוי, ואם דאקדש יפרוסיית ביתי ויוסף חומש כסף פורסני הלא יביאי לי, ואם מזדי אחוז עושה יקדיש איש לדין ואוי אוהר ככל לפי זרוי זרח, הוא אומר סאוי רימה 50 שקל כוסף, ואם מחכה לחסנתי יקדיש גבר קדם הדין ויביאי פורסני לפום זרעי בר זרקו סאורין בחמשים סילין דכסף, והיה ערכך לפי זרעו, אומר רשי, ולא כפי שוויה של השדה, אחת שדה טובה ואחת שדה רעה, פדיון הקדשן שווים. כמה? בית קורסי הורים ב-50 שקל כסף. כך גזירת הכתוב, והוא שבא לגואלה בתחילת היובל, ואם בא לגואלה באמצעו, אז נותן לפי החשבון. סלע ופונדיון לשנה, לפי שאינה הקדש אלא למניין שנות היובל, שאם נגאלה הרי טוב, ואם לאו, הגזבר מוכרע בדמים הללו לאחר. ואם ככה, עומדת ביד הלוקח עד היובל כשאר כל השדות המחורות, וכשהיא יוצאה מידו חוזרת לכהנים של אותו משמר שהיובל פוגע בו, ומתחלקת ביניהם. זהו המשפט האמור במקדיש שדה. ועכשיו הפרשנו על סדר המקראות, והנה הוא מסביר. אם ישנס היובל יקדיש שדה יוקר ככו יוקום, אם ישת עד היובל היקדש חקלי כפורסני יקום, אומר רשי. אם ישעברה שנת היובל מיד יקדישה ובא זה לגואלה מיד, כערכך יקום כערך הזה האמור כמה 50 שקל כסף לבית קורס הורים ייתן. ואם אחר היובל יקדיש שדה ובחישב לו יקוין עשה כסף על פי השונים הנויס או רויס עד שנס היובל ונגרם ערכך,
ואם באתר יובל היה קדש חקלי ויחשב לי כהן היד כספה, על מימר שנייד איש טהרן, עד שעתה די יובלה, והתמנה מפורס הנהי. אומר רש"י, ממחר יובל יקדיש, וכן אם יקדישה משנת היובל ונשתה ביד הגזבר, ובזה לגואלה אחר היובל, וחישב לו הכהן את הכסף על פי השנים הנותרות כפי חשבון. כיצד? הרי קצב דמיה של 49 שנים 50 שקל כסף, ככה התורה אמרה. הרי שקל לכל שנה, ושקל יתר על כולן, כלומר יש לך פה 49 שנה ו-50 שקל, אז שקל לשנה ועוד 1 חלקי שקל. והשקל 48 פונדיונים, הרי סלע ופונדיון לשנה, אלא שחסר פונדיון אחד לכולם. ואמרו רבותינו שאותו פונדיון כלבון לפרוטרות, והבא לגאול ייתן סלע ופונדיון לכל שנה לשנים הנותרות עד שנת היובל, ונגרע מערכך מניין השנים שמשנת היובל עד שנת הפדיון. ואם גוי ליגה לססודי המקדיש היסוי ויוסף חמישיס כסף ערכיכו עולו וקום לו היא, ואם יפרק יפרוק ידך כלדי הקדיש יתי ויוסף חומש קצף פורסניה לו יביקום לי. רשי, ואם גאו ליגה למקדיש אותו, אז כמובן חוץ מהכסף הרגיל הוא צריך לשלם גם יוסיף חומש על הקצבה הזאת. ואם לא ייגע לססודי ואם מוכר לססודי לאיש אחר לא ייגואל אויד, ואם לא יפרוק ידך כלה ואם זבין יד חקלה לגבר אחרן, לה יתפרק עוד. רשי, ואם לא יגאל את השדה המקדיש, ואם אחר גזבר את השדה לאיש אחר, לא יגאל עוד לשוב ביד המקדיש. ואם לא יגאל, זה ראינו כבר, ואויו השדה בצי סוי ביו יבל, קוידש לדו ימי כסדה החרם, לקוין תהיה אחוזו סוי, ויהי חקלה, במיפקי ביו יבל, הקודשה קדמה דו ימי כחק על חרמה, לכאן התאי החסנתאי. רשי, והיה השדה בצייתו ביובל מיד הלוקחו מן הגזבר, כדרך שאר שדות היוצאות מיד לוקחיהם ביובל, אבל בשינוי אחד, פה זה לא יחזור לבעלים אלא למי זה יחזור? לבית המקדש. ומי זה בית המקדש? קודש להשם, לא שישוב להיקדש בדק הבית ליד הגזבר, אלא כשדה החרם הנתון לכהנים, שנאמר כל חרם בישראל לך יהיה. אז איך, למי נותנים את זה? אף זאת התחלק לכהנים של אותו משמר שיום הכיפורים של יובל פוגע בו. ואם שדה מקנוסוי אשר לא עם שדה אחוזוסוי יקדיש לה דוינוי, ואם יד חקל זמינוי דילה מחכה לחסנתי יקדש, יקדש קדם הדוינוי. ורשי, וחילוק יש בין שדה מקנה לשדה אחוזה, ששדה מקנה לא תתחלק לכהנים ביובל, לפי שאינו יכול להקדישה אלא עד היובל. הרי הוא קנה את זה ממישהו, ואת מה שהוא קנה הוא יקדיש. אבל אתה לכתחילה ידעת שיש לך את זה רק עד היובל. ממילא מה קורה ביובל? חוזר לבעלים הראשון. שהרי ביובל עתידה לצאת מידו ולשוב לבעלים. לפיכך, אם בא לגואלה, יגאל בדמים הללו הקצובים לשדה אחוזה. ואם לא יגאל, ואם קרן הגזבר לאחר, או אם יגאל הוא, אז בשנת היובל ישוב השדה לאשר קנה ומאיתו, אותו שהקדישה. ופן תאמר לאשר קנה הוא הלוקח הזה האחרון מאיתו וזהו הגזבר, לשם זה חוזר, לכך הוא צריך לומר לאשר לא אחוזת הארץ מירושת אבות, וזהו בעלים הראשונים שמחרוע למקדיש. בישנס היובל יושב השדה לאשר קנה הוא מאיתו לאשר לא אחוזת הארץ, בשעתא דיובילה יטוב חקלה לדזבני מיני לדדילי החסנת ארעה, וכל ערכיכו יהיה בשקל הקודש 20 גרו יהיה השוקל, וכל פורסני יהיה בסילי קודש 20 מעין יהיה סילעה. רשי, וכל ערכיכה יהיה בשקל הקודש, כל ערכיכה שכתוב בו שקלים, כל הפרשה הזאת שכתוב בה שקלים, יהיה בשקל הקודש, זאת אומרת 20 גרה 20 מאות יהיה השקל. כך היו מתחילה, ששקל שמדברים עליו שהוא שקל הקודש זה לא אותו שקל רגיל, אלא זה 20 מאות. כך זה היה מתחילה, ולאחר מכאן הוסיפו שטות ואמרו רבותינו, 6 מאה כסף דינר, 24 מאות לסלע, זה נקרא שקל הקודש. אך זאת אומרת, זה כמו לירה, לירה ישראלית, לירה אנגלית, לירה אוסטרלית, כל אחד שווה משהו אחר. אותו הדבר, יש שקל ויש שקל הקודש. אך בכויר אשר יבוקר לאדוני בבהימו לא יקדיש איש או איסוי עם שויר עם סלע אדוני הוא ברמבוך רדי יתבקר קדם אדוני בבהירה לה יקדש גבר יתי עם תור עם אמר קדם אדוני הוא.
רש"י לא יקדיש איש אותו לשם קורבן אחר, לפי שאינו שלו. למה? זה בכור, זה קדוש מהבטן, אז ממילא זה לא שלך, אתה לא יכול להקדיש אותו. ואם בבהמו הטמאי או ופודו בערכך, ובי אוסף חמישי שרי עולו, ואם לא יהי גואל ונמכר בערכך, או ואם בבעירה מסבא ויפרוק מפורסני ויוסף חומשי עלוי, ואם לה יתפרק ויזדבן מפורסני. ואם בבהמה הטמאה, אומר רש"י, אין המקרא הזה מוסב, אלא בכור, שאין לומר בבכור בהמה טמאה, הוא פדה בערכך. וחמור אין זה, כלומר, הרי חמור כן קדוש בקדושת בכורה. זאת אומרת, לא, זה לא הולך, או לא הולך על חמור. שהרי אין פדיון פטר חמור, אלא תלה. והוא מתנה לכהן, ואינו להקדש. אלא, על מה מדברים פה? הכתוב מוסב על ההקדש. הכתוב שלמעלה דיבר בפדיון בהמה טהורה, שהוא ממה שנהיה למום. וכאן דיבר הרבה מקדיש בהמה טמאה לבדק הבית. שמה הדין? פדה בערכך ויאסף חמישיתו עליו, ואם לא יגאל ונמכר בערכך לאחרים, לפי הערך של החמור. והכסף הולך להקדש. אך כל חרם אשר יחרים איש לאדוני מכל אשר לא ימי אדום ובהמו ומשדה אחוז עשו אלוהי מוכר ולא יגואל כל חרם קודש קודשים מול אדוני ברם כל חרם עד יחרם כבר קדם אדוני מכל דילי מאנש ובעירה ומחכה לחסן דילה יזדבן ולה יתפרק כל חרם הקודש קודשינו קדם אדוני רש"י אך כל חרם כאן בפסוק הזה נחלקו רבותינו בדבר יש אומרים סתם חרמים להקדש ומה אני מקיים כל חרם בישראל לך יהיה? הכוונה בחרמי כהנים שפירש ואמר, הרי זה חרם לכהן. ויש שאמרו, סתם חרמים לכהן. עכשיו, לא ימחר ולא יגאל, אלא ינתן לכהן. לדברי, האומר סתם חרמים לכהנים, מפרש מקרא זה בסתם חרמים. והאומר סתם חרמים לבדק הבית. אז באיזה מקרה זה הולך לכהן? מפרש מקרא זה בחרמי כהנים שהוא אמר חרם לכהן. שהכל מודים שחרמי כהנים אין להם פדיון עד שיעבור ליד כהן, וחרמי גבוה ודאי שכן נפדים. כל חרם קודש קודשים הוא, האומר סתם חרמים לבדק הבית מביא ראיה מכאן, שהנה כתוב כאן כל חרם קודש קודשים הוא. והאומר סתם חרמים לכהנים מפרש, כל חרם קודש קודשים הוא להשם, ללמד שחרמי כהנים חלים על קודשי קודשים ועל קודשים קלים, ונותן לכהן, אם אחד עשה היה לו בהמה של קודש קודשים, הוא אמר זה חרם לכהן, אז זה הולך לכהן, והכהן יקריב את זה. כמו ששנינו במסכת ארקין, אם נדר נותן דמיהם, ואם נדבה נותן את טובתה. כן. מה זאת אומרת, אם נדר נותן דמיהם? אומר כאן למטה, ואח מוחרמים ועלו אינם שלו, אלא אם נדר הם כגון שאמר, הרי עליי עולה, והפריש בהמה לנדרו, ואחר כך החרימה. הועיל והוא חייב באחריותה, אם מתה או נגנבה, נמצאת שלו היא, ונותן כל דמיה לכהן. כל מה שזה שווה, הוא חייב לתת לכהן. ואם הבהמה... ואם נדבה היא, כגון שאמר, הרי זו עולה שאינו חייב באחריותה, אם מתה, הרי ודאי לא חל חרם עליה, שהרי אינה שלו אלא בכדי טובתה, ואז מה הדין? טובת הנה שיש לו ביתן לכהן כיצד? עומדים כמה אדם רוצה ליתן בשור זה להקריבו עולה שאינו חייב ואת זה הוא ייתן לכהן מה אדם כגון שהחרים עבדה ושפחותיו הכנעני כל חרם אשר יוחרם מן הודום לא ייפודם או יסיומוס כל חרם עדי יתחרם מן אנש עליי יתפרק יתקטלה יתקטל מה הכוונה? אומר רש"י, כל חרם אשר יוחרם היוצא להרג ואמר אחד ערכו עליי. או הוא יוצא להרג, הוא לא שווה כלום. אז לא אמר כלום. מות יומת, הרי הולך למות, לפיכך לא ייפדה, אין לו דמים ולא ערך. וכל מעשר אורץ מזרע האורץ מפרי הועץ לאדוני הוא קודש לאדוני, וכל מעשר דערה מזרע דערה מפרי אילן עד אדוני הוא קודש קדם אדוני. וכל מעשר הארץ ומעשר שני הכתוב מדבר מזרע הארץ הכוונה לדגן מפרי העץ תירוש ויצהר להשם הוא קנאו השם ומשולחנו ציווה לך לעלות ולאכול בירושלים כמו שנאמר ואכלת לפני השם אלוקיך מעשר דגנך תירושך ויצהריך ממילא ואם גואיל יגאל איש ממעשרי חמישי סוי יוסף או לא ואם יפרק יפרוק כבר ממעשרי חומשי יוסף אלוהי רש"י ממעשרו ולא ממעשר חברו. הפודה מעשר של חברו אין מוסיף חומש. ומה היא גאולתו? כדי להתירו באכילה בכל מקום,
והמעות יעלה ויוכל בירושלים, כמו שנאמר, ונתת בכסף בפרשת ראה. זה מעשר שנצחים לאכול בירושלים. אתה לא יכול לעלות, תפדה את זה. אם אתה פודה לעצמך, אתה מוסיף חומש, אתה מוכר לאחרים, במחיר של זה, ואת הכסף אתה עולה לאכול בירושלים. עכשיו מסיים את התורה עם עוד מצווה אחת, מצוות מעשר בהמה, וכל מעשר בו קורבו צוין כל אשר יעבו ירתך, עשה שובת, הו עשירי יהיה קוידש לאדינוי, וכל מעשר תורין וען כל דיי איבר תחות חוטרה, עשירה יהי קדיש קדם אדינוי, תחת השבת, כשבא לעשרן מוציאן בפתח זה אחר זה, והעשירי מכה בשבט צבוע בסיקרה, כלומר צבע אדום, להיות ניכר שהוא מעשר, כך עושה לתלאים ועגלים של כל שנה ושנה. כל שנה נכנסים להתעשר, יוצאים, אלה כבר מאוסרים. אלה של שנה הבאה נכנסים לבד. אז העשירי יהיה קודש להיקרב למזבח דמו ואימוריו, והבשר נאכל לבעלים, שהרי לא נמנע עם שאר מתנות כהונה, ולא מצינו שיהיה בשרו ניתן לכהנים. יש כאן לימוד עצום, א' לגבי זה שיש לך 9 בהמות חולין. אחת קודש, מי מקבל את המכה? הקודש. למה? אומר האוסטרובצר, עם אלה שהם חולין, הקודש ברוך הוא לא מדבר. צדיק ורע לו זה כי הקודש ברוך הוא מדבר איתו. מה יש לך לדבר עם החולין האלה? אבל יש כאן עוד נושא, והוא לפני ולפנים. רב שמשון אוסטרופולר אומר, כתוב ש9 שבטים מכרו את יוסף, אבל 10 הרוגי מלכות היו כנגד מכירת יוסף. אבל רק 9 מכרו, כי הרי יוסף לא מכר את עצמו, בניומין לא היה שם, וראובן היה עסוק בסקו ותעניתו. אלא מה? כשהם אחרי שהם מכרו, הם עשו חרם, שמי שיספר לאבא שלהם מה קרה פה, הוא יהיה בחרם. אבל להטיל חרם צריכים 10, אז הם צירפו איתם את השכינה. איך מצרפים שכינה? אין לי מושג. אבל הם צירפו, והם גם ידעו שהשכינה הצטרפה. אז כביכול, עוד אחד היה צריך כביכול כנגד השכינה. עד כאן, הקפה הראשונה. הקפה שנייה. רבי עקיבא היה אחד מעשרה הרוגי מלכות, אבל הוא הרי היה בן גיירים. אז מה פירוש? הוא בא לחפר על מה שאבותינו עשו? זה לא אבותיו. מה התשובה? רבי עקיבא הוא זה שבא לחפר על השכינה. אומר רב שמשון אוסטרופולר, הנה כל זה כתוב בפסוק שלפנינו. הסתכלו בפנים, וכל ראשי תיבות וכי למה. מעשר ראשי תיבות, מת עקיבא, שהיה רועה, וההמשך, בקר וצון. אם כן, השאלה היא, וכי למה מת עקיבא שהיה רועה בקר וצון? והתשובה היא, כל אשר יעבור תחת השבט, כל אחד מאלה שעברו מן העולם, הם באמת היו תחת אחד השבותים שמחר את יוסף, אבל העשירי, מי זה העשירי? רבי עקיבא, הוא יהיה קודש להשם, הוא בא כנגד השכינה. לא יהיה בקר בין תויב לא רע, ולא יהיה מירנו, ואם הומר יהיה מירנו, ואויהו סמורוס, או יהיה קוידש, לא יהיה גואל. לא יהיה בקר בין תו לביש, ולא יחלפיני, ואם חלף יחלפיני, ויהיו בחילופי יקוד שלה יתפרק. רשי לא יהיה בקר, לפי שנאמר, בכל מבחר נדריכם, יכול יהיה בורר ומוציא את היפה, ודווקא את זה הוא ייתן למייסר. התשובה היא, תלמוד לומר, לא יהיה בקר. בין טוב לרע, בין טעם, בין בעל מום, חלה עליו קדושה. ולא שיקרב בעל מום, אי אפשר להקריב בעל מום, אי אפשר, אבל הקדוש שחלה עליו, אלא יאכל בתורת מעשר, ואסור להיגזס ולהיעבד. אלה המצוויס אשר ציווה אדינו יס מוישה לבני ישראל בהר סינוי. אלין פיקודאי עדיף עקיד אדינו ית משה לבד בני ישראל בתורה דה סיני, חסלת עם בחוקותיי, ונשלם ספר ויקרא. משנה, אוהלות פרק שביעי. הטומאה בכותל ומקומה טפח על טפח על רום טפח, כל העליות שעל גבה אפילו הן 10 טמאות. אם נניח שזה העמוד של הבניין ובתוך העמוד הזה יש טומאה, אז הרי הטומאה בוקעת ועולה. עכשיו בעמוד הזה יש קורות, עוד קומה, עוד קומה, עוד קומה, כיוון שכולם נשענים על העמוד הזה, והעמוד הזה יש בו טומאה, אז כל הקומות, הכל טמא. הטומאה בכותל ומקומה טפח על טפח על רום טפח, אז יש כאן קבר. כל העליות שעל גבה אפילו הן 10 טמאות, כי כולן נשענות על העמוד הזה. עכשיו, הייתה עלייה אחת
על גבי שני בתים, היא טמאה, וכל העליות שעל גבה טהורות. מסביר הרב, הייתה עלייה אחת בנויה על גבי שני בתים, שכותל זה מפסיק בין שני הבתים, ועלייה בנויה על גבי שניהם. עכשיו מה קרה? העלייה הזאת היא נחשבת קומה. עוד פעם, כאן נמצאת הטומאה, פה. זה הטומאה פה, וזה הקיר, ומעל הקיר יש כאן שטח, כאן יש קומה. אז הקומה הזאת מאהילה על הטומאה, אבל מכאן והלאה כבר לא, ולכן קומה שנייה ושלישית יהיו טהורות. אז זה הכל מדובר כשיש לנו פותח טפח, אז יש לזה דין של קבר. אבל מה הדין כותל שונית? כותל שונית הכוונה, כותל שעושים ליד חוף הים, אז עושים אותו בלי פרצה הכי קטנה, כי אם ייכנס מים אז יחריב את הכל. אז כותל שונית, ויש טומאה בתוך הכותל, אז הטומאה בוקעת ועולה, בוקעת ויורדת, בוקעת ועולה, בוקעת ויורדת, עד למעלה, עד למטה. ואין כאן אפשרות להגיד, טוב, זה נעצר בדבר הזה. זה לא נעצר. רש"י, הרב, טומאה בוקעת ועולה, אם יש טומאה תחתיו, אין הכותל ההוא מטמא כל סביביו, לפי שאין שם חלל טפח. זה לא דין של קבר, זה דין של טומאה בוקעת ועולה, בוקעת ויורדת, רק בטומאה הזאת, לא דין של קבר, רק במקום הזה. נפש אטומה, נפש אטומה הכוונה מצאיבה ששמו על הקבר, וזה הנפש עצמה, כלומר המצבה אטומה, ואין שם פותח טפח, אלא על הקבר שמו את על הגופה, על העצמות, שמו את הנפש, את המצבה הזאת. אז מה הדין? אז במקרה כזה נפש אטומה הנוגע בה מן הצדדים טהור. למה? כי אם נניח שזה הנפש, אז אטומה בוקעת ועולה, בוקעת ויורדת. אבל פה אין לזה דין של קבר. אם היה לזה דין של קבר, אז גם סביבותיו היו טמאים. עכשיו שאין לזה דין של קבר, אז כאן טהור. ולכן, אז טומאה בוקעת ועולה, בוקעת ויורדת, ולכן הנוגע בה מן הצדדים טהור. אם היה מקום הטומאה טפח על טפח על רום טפח, אז הנוגע בה מכל מקום טמא, מפני שהיא כקבר סתום, כמו שהסברנו. סמך לה סוכות טמאות. אם הוא סמך לה סוכות, אומר הרב, הנפש אטומה דלעיל קאי, כלומר שיש לנו קיר על עצמות. אז דאמרינן הנוגע בה מן הצדדים טהור, זה הכל אם הוא עשה את רק הקיר הזה. אבל אם עשה לציון הזה האטום סוכות כעין משקוף, הסוכה הזאת מאה לפי שהיא דומה לאוהל המת. ורבי יהודה מתאר, כיוון שהוא מן הצדדים ואין הלכה כרבי יהודה, אלא יש כאן גזירת חכמים, שכיוון שזה דומה לאוהל המת, אז הדין הוא שזה טמא. משנה ב' הולכת לנושא אחר, וזה שיפוע של אוהל. יש לנו אוהל, והרי האוהל יורד בשיפוע. כל שיפועי אוהלים כאוהלים. זאת אומרת, אם יש לנו שם מת, הדין הוא שזה מטמא. אומר הרב שאם הייתה טומאה תחת השיפוע, אף על פי שאינה תחת הגג של האוהל, טמא, כאילו הייתה מונחת תחת הגג. עכשיו, אוהל שהוא שופע ויורד וקלה עד כאצבע, הדינו טומאה באוהל, כלים שתחת השיפוע טמאים. אם האוהל, הרי האוהל הולך ככה, הוא יורד, ועכשיו מה פה? פה זה הגיע עד כאצבע, עד הרצפה, קרוב מאוד לרצפה זה כבר רק כאצבע, אז הדינו כלים שתחת השיפוע טמאים. אבל אם הטומאה נמצאת תחת השיפוע, אז כלים שבאוהל טמאים, אז אותו דבר, זה אוהל. מה הדין אבל טומאה מתוכו?
טומאה מתוכו, הכוונה, הטומאה נמצאת בתוך האוהל, הנוגע בו מתוכו טמא טומאת שבעה, כי זה אוהל המת. לעומת זאת, הנוגע בו מאחוריו, כלומר מבחוץ, אז הדין הוא שטמא רק טומאת ערב. למה? כי לאוהל יש דין של כלי, ואם יש לו דין של כלי, ואם יש לו דין של כלי, אז כלי שנגע באמת, מי שנוגע בכלי, נטמא רק טומאת ערב. טומאה מאחוריו, הנוגע בו מאחוריו, טמא טומאת שבעה. למה? כי אז יש לזה דין של אוהל המת. אבל מתוכו, אז טמא רק טומאת ערב. אומר הפירוש כאן, אם הטומאה מאחוריו, בצד החיצון של האוהל, אז הצד החיצון הוא אבי אבות הטומאה, וצד הפנימי הוא רק אב הטומאה, ולכן הנוגע בו מאחוריו טמא טומאת שבעה, ומתוכו טמא טומאת ערב. כחצי זית מתוכו, וכחצי זית מאחוריו. אז הדין הוא שהנוגע בו בין מתוכו בין מאחוריו טמא טומאת ערב. כלומר, אני מצרף את שני החצאי זיתים לעשות מזה טומאה אחת. אבל בין כאן ובין כאן זה רק אב הטומאה, כי פה אין שלם ופה אין שלם. ולכן הדין הוא שבכל מקרה טמא רק טומאת ערב, בין אם הוא נגע מבחוץ, בין אם הוא נגע מבפנים. מקצתו מרודד על הארץ. כאן הגענו, מקודם דיברנו שהאוהל יורד עד שהוא אצבע מהרצפה. עכשיו אני אומר הוא כבר לא, הוא ממש מונח על הרצפה. אם מקצתו מרודד על הארץ, אז אם טומאה תחתיו או על גביו, הטומאה בוקעת ועולה, בוקעת ויורדת. ולמה? בגלל שזה טומאה רגילה. אין פה אוהל שעלה, זה סתם חתיכת בד. אין פה משהו. אבל אוהל שהוא נטוי בעלייה, בתוך הבית, נניח יש לנו קומה ראשונה, ואחרי זה קומה שנייה. בין קומה ראשונה לקומה שנייה יש כמובן פתח. אז האוהל נמצא בתוך הקומה השנייה. אוהל שהוא נטוי בעלייה. מקצתו מרודד על הארובה שבין בית לעלייה, כלומר, בפתח הזה שיש בין הבית לעלייה, שם נמצא האוהל מרודד. רבי יוסי אומר, מציל. מה זאת אומרת הוא מציל? אומר הרב, מציל על העלייה, שרק האוהל, רק מה האוויר שבתוך האוהל הוא נטמא, אבל מחוץ לאוהל זה כבר לא אוהל המת. למה? כי הטומאה נמצאת מתחת לאוהל. אבל רבי שמעון סובר שאינו מציל עד שיהיה נטוי כנטיית האוהל, אבל אם הוא רק מכסה בצורה של מרודד, זה לא נקרא אוהל, ולכן לגבי לקבל טומאה הוא יקבל טומאה, לגבי להציל מהטומאה הוא לא מציל מהטומאה. משנה ג' מלמד בבית ובו פתחים הרבה, כל הפתחים טמאים. זה דיברנו כבר לעיל, רק פה המשנה כותבת את זה. המת בבית ובו פתחים הרבה, כולם טמאים, כי כל אחד מהם יכול להיות שדרכו יצא המת, ולכן כל הפתחים טמאים. נפתח אחד מהן, הוא טמא וכולם טהורים, כי אני כבר אומר עכשיו, לא, הוא לא יצא דרך שם, הוא יצא דווקא מהפתח שנפתח, ולכן הוא טמא וכולם טהורים. מה הדין חשב להוציאו באחד מהם, או בחלון שהוא ארבעה על ארבעה טפחים מינימום, כי אמרנו שגופה, אם זה כזית אז מספיק טפח על טפח, אבל אם זה גופה שלמה אז צריך דלת על דלת. אז אם חשב להוציאו באחד מהן או בחלון שהוא ארבעה על ארבעה טפחים, הציל על כל הפתחים. למה הוא הציל על כל הפתחים? כי הוא חשב להוציא את המת דרך שם. בית שמאי אומרים, דווקא אם הוא יחשוב עד שלא ימות המת. אבל ברגע שהמת מת וכל הפתחים נטמעו, אז עכשיו הוא חושב להוציא דרך שם, זה כבר לא מטהר את הפתחים מהם. וגם לא רק זה, אלא גם מעכשיו והלאה, אם יבוא עכשיו כלי לתוך הפתח ההוא שהוא לא חושב להוציא דרכו את המת, בכל זאת זה יהיה תמה. זו דעת בית שמי. אבל בית הלל אומרים, ובית הלל אומרים, אף מי שמת, אפילו אחרי שמת, אם הוא חשב זה בסדר. היה סתום ונמלח לפותחו.
בית שמאי אומרים אז זאת אומרת ככה, היה לנו פה בית, היה לנו פה פתח סתום עם אבנים, ועכשיו הוא חושב לפתוח את הקיר, את הפתח הזה ולהוציא דרך שם את המת. אז בית שמאי אומרים, כשיפתח ארבעה טפחים, זה נחשב שהוא כבר באמת חושב להוציא דרך שם את המת. ובית הלל אומרים, לא, כשיתחיל, הרי היה פה פתח, אלא מה זה נסתם? בסדר, עכשיו הוא פותח. אז אם הוא רק מתחיל, כבר מציל את כל הפתחים האחרים. ומודים, בפותח, בתחילה, שיפתח ארבעה טפחים. זה בית שמאי, זה מודים בית הלל, שאם לא היה פה פתח, אלא זה קיר. רק עכשיו הוא חושב לשבור את הקיר. כאן זה יהיה רק אחרי שיפתח ארבעה טפחים, זה יחשב כפתח. משנה ד', האישה שהיא מקשה לילד, האישה שהיא מקשה לילד והוציאוה מבית לבית. עכשיו, מה שקרה זה שהאישה הזאת, היא התחילה כבר את הלידה, והיה לה קושי, הוציאוה מבית לבית, והיא הולידה תינוק מת. אז הראשון, הבית הראשון שהיא הייתה בו, תמה בספק. והשני, ודאי תמה. יש פה נפל. אומר רבי יהודה, אי מתי בזמן שהיא ניטלת בגפיים? כלומר, שהחברות שלה לוקחות אותה בידיים וברגליים, ומוציאות אותה מפה לשם. אבל אם הייתה מהלכת, אז זה ודאי שהבית הראשון טהור. למה? שמי שנפתח הקבר אין פנאי להלך. היא לא יכולה ללכת. אם היא הלכה ברגליים שלה, סימן שוודאי עוד לא התחיל לצאת הוולד בבית הראשון, ולכן הבית הראשון ודאי טהור. אין לנפלים פתיחת הקבר עד שיעגילו ראש כפיקה. נפל הוא לא פותח את הקבר, אלא רק עד מתי? אם הוא הגיע לכזה מין גודל שיעגילו ראש כפיקה. זה פיקה, זה נקרא שנשים סורגות, יש להם כזה צמר וזה, אז זה נקרא פיקה. אני חושב ככה הוא אומר הרב, אין פה רב, לא, אז מי אומר את זה? כן, אבל זה הפשט. הנה כאן בפירוש הוא אומר כפיקה, הכוונה כפיקה, הכוונה גודל של כזה גוש של צמר. טוב, ממשיכים הלאה. יצא הראשון מת והשני חי, מה הדין? הבית טהור. סליחה, לא הבית אלא הילד השני טהור. הראשון, למה? כי הוא היה ביחד עם התינוק השני בתוך הרחם. כן, אבל זה נקרא טומאה בלועה, וטומאה בלועה לא מתמת. אז אם יצא הראשון מת והשני חי, אז השני לא היה איתו בתוך מצב של טומאה, ולכן הדין הוא שהוא טהור. אומר הרב, הוולד השני טהור, החי מטומאת המת הוא טהור, אם הוציאו המת מן הבית קודם לידת השני, דה בעודו בימי אמו לא נטמע אף על פי שנפתח הקבר. דה טהרה בלועה אינה מטמאה, דה טהרה בלועה אינה מטמאה, הכוונה טומאה בלועה. התינוק המת היה בתוך הרחם, שם הוא לא טימא. ואם הוא נולד קודם, ואז הוציאו אותו, ואז נולד השני, אז השני טהור. מה הדין? הראשון יצא חי והשני מת, אז הדין הוא שהוא תמה. אף על פי שהוציאו את הראשון מן הבית, אז למה השני תמה? התשובה היא, כי התנא הזה סובר כמו רבי עקיבא, שעובר מת במאי אישה, אם נפתח רחם האישה כשיעור פיקה, בטל ממנו שם טומאה בלועה כבר. אז זה כבר לא טומאה בלועה? זהו. עכשיו דעה שלישית, רב מאיר אומר, בשפיר אחד תמה, בשני שפירים טהור. אם יש לנו פה שיליה אחת, אז הדין הוא שתמה. למה? כי הם היו באותו מקום ונפתחה הקבר, כבר נפתח, אז ממילא כבר זה נקרא שהוא יצא, סופו לצאת. אבל מה הדין אם זה שני רחמים? אז אין קשר בין אחד לשני, ולכן הדין הוא שאף על פי
שאף על פי שיצא האחד חי והשני מת, טהור. משנה ו', האישה שהיא מקשה לילד מחתכין את הולד במאה ומוציאים אותו איברים איברים מפני שחייה קודמים לחייו. מה הכוונה חייה קודמים לחייו? אומר פה הפירוש, מפני שחייה קודמים לחייו של הולד, יש דין קדימה לחיי האם מלחיי הולד, ולכן מותר להציל את האם מהריגת הולד. ואף על פי שבדרך כלל אין דוחים נפש מפני נפש, אז למה פה כן? מכל מקום, כאן שעדיין לא יצא הולד, מותר דכל זמן שלא יצא הולד להעביר העולם לאו נפש הוא, וניתן להורגו כדי להציל את אמו. עכשיו, זה הכל שהוא לא יצא, אבל מה הדין יצא רובו? אין נוגעים בו, שאין דוחים נפש מפני נפש. זה נפקימינה במקרים כאלה, שהילד הוא רוידף של האימא. אז אם הוא עוד לא יצא, אז הורגים אותו כדי להציל את האימא, אבל אם הוא כבר הוציא את הראש, או רובו, או מה שצריך, אז כאן זה כבר בעיה, ושלא נדע מצרות, שיהיה רק טוב לכל עם ישראל. אמן. גמרא, נידה דף חף, עמוד ב', רבי ראה דם בלילה ותימה, ואת אותו דם הוא ראה ביום ותיהר. המתין שעה אחת, חזר ותימא. והגמרא כרגע הבינה שהוא לא ראה את זה פעם שלישית, אלא הוא, אחרי זה הוא חשב מדעתו. אמר, אוי לי שמתאיתי, שואלת הגמרא, מה שמתאיתי? ודאי תאיתי. הוא טעה, מה הפירוש? הוא הרי אמר טהור, אמר טמא, טהור, ושוב טמא, אז ברור שהוא טעה באיזשהו שלב. דתניא, לא יאמר חכם, אילו היה לך, היה ודאי טמא. אלא אמרינן אין לו לדיין, אלא מה שאין עברות. אז אם כן, ודאי שהוא טעה. כי מה הוא חשב? למה הוא חשב, אוי לי, אולי טעיתי? למה הוא אמר בהתחלה טהור, ואחרי זה הוא אמר טמא? כי כשהוא ראה את זה בלילה, זה היה כנראה לך. אז הוא ראה את זה, הוא אמר טמא. אחרי זה הוא ראה ביום, הוא אמר טהור. למה? כי זה כבר היה יבש. ואז הוא אמר אחרי שעה, אוי לי, אולי טעיתי, כי אולי אם זה היה לך, זה עדיין היה נראה לי טמא. אז אומרת הגמרא, זה ודאי טעות. עונה הגמרא, מי קורא אח זה כי בטמא, כיוון דחזה לצפרא דאישתני, אמר לה ודאי טהור אבא, ובלילה הוא דלא יתחזי שפיר. זאת אומרת, לא הפשט שהוא ראה יבש ולא יבש, לא, אותו אדם היה יבש כנראה גם בלילה, רק שבלילה הוא ראה את זה והוא חשב זה טמא, כיוון שהוא ראה את זה ביום הוא אמר זה ודאי טהור, ובלילה לא ראיתי טוב. וכיוון דחזה דאדר השתני, זאת אומרת, הוא ראה את זה פעם שלישית, והוא ראה את זה ששוב זה השתנה, או מה ראית, מהו, מהפקח הוא דקה, מהפקח ואזיל. אומר רשי, מהפקח מראה הדמימותו עוברת, הילקח הדר למילתי כמיתה ותימה, והדה אמרינן אין לו לדיין, אלא מה שעיניו רואות, היכה דלא אך זיהי כשהוא לך, ולא ידמי לי בתמה. אבל במקרה שלנו, כיוון שהוא ראה את זה בתור לך, ואחרי זה הוא ראה שזה השתנה, ושוב השתנה, כלומר הוא ראה את זה שלוש פעמים, אז הוא כבר ידע שבפעם הראשונה שהוא ראה, זה באמת היה טמא. בזוהר פרשת תרומה דף קוף למדחת עמוד א', מזמור שיר לימים השבוס, תושבח תדע, אדם הראשון כאמר לה, את השבח הזה אמר אדם הראשון על העניין של שבת, בשיית דאית תרח מגינת דאידן ואת השבת ואגין עלי, כשהשם סילק אותו מהגן עדן והשבת באה והגנה עליו, אז הוא אמר את המזמור שיר הזה, והוקמו החבריה והחברים העמידו את זה, תושבח תדה על מטתה כמשבח לגבי על מעילה. זאת אומרת, טוב להודות להשם, מי אומר את זה? העולם התחתון אומר את זה לעולם העליון. יום האי הוא כולו שבת, מלכה דשלמה דילי ודאי הוא מזמור שיר ולא כתיב, מנקה אמר לי כמה דהו כימנה. אז הוא מסביר פה שהעולם ההוא זה הרי יום שכולו שבת, מלך והוא כולו שבת, זה מלך שהשלום שלו, ודאי הוא מזמור שיר, זה מה שנאמר מזמור שיר ולא נכתב מי אמרו, כי מי אומר את זה באמת? אומר את זה העולם התחתון לעולם העליון. ליום השבת, יום העילה, שבת עילה, דה שבת ודה שבת, מה בין היי להי? אלא שבסתם, דה שבת דמעלי שבתא. זה שבת וזה שבת, הכוונה. היום השביעי זה שבת. ויש בעולם העליון שזה כולו שבת. מה ההבדל בין זה לזה? יום השבת, דה שבת דילה אילה. ושבת סתם, דה שבת דמעלי שבתא.
כשאומרים סתם שבת, הכוונה ליום, ליום של כניסת השבת. ואם נכתב יום השבת, זה שבת העליון. דה יום ודה לילה, זה שליטתו ביום וזה שליטתו בלילה, זה כבר עניינים גבוהים של מלכות וזה. ושמרו בני ישראל את השבת, הלילה רזה דנוקווה, זכור את יום השבת, היום רזה דדחוה, ובגין כך מזמור שיר ליום השבוס. הלכה פסוקה, בוררת הפסולת מתוך האוכל, ואפילו בידו אחת, אפילו בידו אחת, חייב, והבורר תורמוסין מתוך פסולת שלהן, חייב, מפני שהפסולת שלהם ממתקת אותן כשישלקו אותן עמהם, ונמצא כבורר פסולת מתוך אוכל, וחייב. הבורר אוכל מתוך פסולת בידו להניחו אפילו לבו ביום, נעשה כבורר לאוצר, וחייב. היו לפניו שני מיני אוכלין מעורבין, בורר אחד מאחד ומניח לאכול מיד, ואם בירר והניח לאחר זמן, אפילו לבו ביום, כגון שבירר בשחרית לאכול בין הארבעים, אז הדין הוא ודאי שחייב, זה שלושת התנאים צריך שיהיה לאלתר ביד ואוכל מתוך הפסולת ולא ההפך. המשמר יין או שמן או מים, וכן שאר המשקין במשמרת שלהן, חייב, והוא שישמר כגרוגרת. כאן הכוונה משמר, הכוונה הוא מסנן. אבל מסננים יין שאין בו שמרים או מים צלולים בסדרין ובכפפה מצרית כדי שיהיה צלול ביותר, ונותנים מים על גבי שמרים בשביל שיצלו, שיהיו צלולים, ונותנים ביצה תרופה למסנן של חרדל כדי שיצלל. חרדל של השום מערב שבת למחר ממחה ושוטה בין ביד בין בכלי, וכן יין מגיתו כל זמן שהוא תוסס טורף חבית בשמריה ונותן, טורף הכוונה מהרבה, ונותן לתוך הסודרים שעדיין לא נפרסו, לא נפרשו השמרים מן היין, יפה יפה, וכל היין כגוף אחד הוא, וכן החרדל וחיו יצא בוי. מוסר בספר חסידים סימן ממזיין: מלפינו מבהמות ארץ ומעוף השמיים יחכמנו. מלפינו מבהמות ארץ, ילמד אדם את בנו להיות נאמן מכלב שהוא נאמן לאדוניו, להיות נאמן לקדוש ברוך הוא יותר מכלב שהוא נאמן לאדוניו. ככה צריך להיות, יותר מזה צריך להיות לקדוש ברוך הוא נאמן. ומעוף השמיים יחכמנו, ילמוד אדם מדוכיפת זה תרנגול הבר, שבשביל שלא ישלים אמונתו לשר של ים ימי שלמה עבור השמיר שהפקיד אצלו, חנק את עצמו. שם בגמרא מסופר שבניהו בן יהוידע חיפש את השמיר כדי לבנות את בית המקדש, שאפשר היה להשתמש בסכין, במתכת. אז אמרו לו שזה אצל שר של ים, שנותן את זה רק לתרנגול הבר, לדוכיפת. אז הוא הלך וסדר שם עניין שלם, ובסוף שהדוכיפת הביאה את השמיר, הוא לקח לה את זה. אז היא התאבדה, פשוט התאבדה, לא יכלה, האמונה שלה, הנאמנות שלה הייתה כל כך חזקה, שכשהיא ראתה שהיא לא יכולה להשלים את הנאמנות שלה, היא התאבדה, הציפור הזאת. ולכך כל שארית ישראל יישאו קל וחומר בעצמם, ולוקחו משל מן הדוכיפת, אשר לא יקבל שכר בשומרי אמונתו, ואם לא ישמור לא יקבל פורענות. אתם, שאם תחזבו, תקבלו פורענות, לא כל שכן שלא תעשו עוולה ושלא תדברו כזב, ושלא יימצא בפיכם לשון תרמית, אחד בפה ואחד בלב, כי אם הכל אמת, וזהו חותמו של הקדוש ברוך הוא. וכן אמרו חכמים, הין צדק, הין שלך צדק, ולאו שלך צדק, וקריצותיו ורמיזותיו של אדם צדק. ואף נענוע ראשו של אדם, כשהוא רוצה לומר הן, כופף את ראשו. וכשהוא אומר לאו, מנענע ראשו לצדדים. ואף האיברים, כולם אמיתיים, מישרים, מהבוכה. אומר רב, תבות יהבין לי כל חלל הידי אלמה לא אשנה בדיבורי. אומר, אני חושב גם אם יתנו לי כל חללו של עולם, זאת אומרת מיליארדים, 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 אני לא אשנה בדיבורי. כל המשנה מדיבורו כאילו עובד עבודה זרה, שנאמר, והייתי בעיניו כמתעתע וכתיב, הבל הימה מעשה תעתועים. וכן עונשו של בדאי, אפילו כשאומר אמת, אין שומעים לו. אבל כל הדובר אמת ואינו דובר שקר, אף להעלותו על ליבו, כל דבריו מתקיימים, וגוזר גזירה מלמטה, והקדוש ברוך הוא מקיימה למעלה, ועל זה נאמר, ותגזר אומר, ויקם לך.